ערוץ פיקה, קורונה ווירוס. להיפטר ממנו ולא להידבק פה, צריך מערכת חיסון בריאה ולשטוף ידיים. ולא שאתם מתחכמים עם זה עם אמא, שטפתי עליי ואומרים, יופי, שם את הסבון. לא, זה כי עשיתם מהר, לא תורמל. שרים את השפן הקטן. ולמה בעצם אנחנו צריכים לשיר את השפן הקטן? כי אנחנו צריכים לפחות דקה או יותר מדקה. נכון. כדי שלא יהיה לנו משעמם לספור. אני אקח סבון, שפשף סיכוי, אני רוצה את זה. ועצם. כמו בחדר ניתוח, ככה עושים רופאים, עושים... ומה אתה שאל בשביל שנדע כמה זמן זה... השפן, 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 השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסכן וכי בן עזרי, לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 אפצ'י, לה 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 לה. ואיך מנגבים? לא, תזרוק את המגבת, כי פה יכולים להיות חיידקים של אחרים, נכון? תרשמו לערוץ שלי אם אתם רוצים סרטונים על בייבלידים ואוטובוטים וגם על קורונה ועל משעמם לי. ביי, אוהב אתכם.